Yeah.
רבותיי, רבותיי. הגיע הזמן קריאת שמע. טוב, מוריי ורבותיי. חברים אהובים. נחמדים מפז ובנוף עצובים. הרב ברוק שם. היום ראיתי בגיל 9. רבותיי, אנחנו בערב הזה, עבדכם הנאמן, אתם חוגגים בזכות החתן החשוב, ידידנו הנשגב והנפלא ביותר, איציקל. אתם יודעים שיש לנו, אני רוצה לעשות פה היכרות לכמה אנשים שלא מכירים את החצר הקרליבכית, אז הוא מתחיל החצר הקרליבכית היא כזאת. כולם אצל גרליבך, אתם יודעים, מספרים שני האחים הקדושים, למיילך ורב זושה. שני האחים קדושים, למיילך ורב זושה. ולמיילך היה צדיק עצום ונשגב, ורב זושה היה לא רק צדיק עצום ונשגב, אלא רב זושה היה מבחינת מלאך. וגם נותק לגמרי מכל דלת וגשמיות, לא הבין שום דבר בעולם הזה. מספרים שפעם אחת למיילך ורב זושה נכנסו לפונדק. עשו לפונדק, ואז אומר רב זושה לרב למיילך, לא עובד, אבל בלי זה זה עושה מצו. במקום הבקבוק. אז רב זושה אומר לרב למיילך, אחי אהובי, בוא ניפול לפניו מדברה. הם נכנסו לפונדק, אמר להם הפונדקאי, תעלו קומה שנייה, שם יש חדרים לישון, עולים למעלה. אומר רב זושה לרב למיילך, אחי אהובי, בוא ניפול לפניו מדברה. אמר לרב למיילך, שמע, מה אני פה לפניו? מה זה פה? יום כיפור, כל ערב פתאום מפה לפניו, מתברך באמצע היום, ואיר, איפה הבאת את החיות? לא מתאים. אומר לרב זושה, אחי, אני אומר לך, אני יש לי הרגי שם, אני אומר לך, בוא נפה לפניו, מתברך, חבל. למיילך, אני מצטער, אני יום כיפר, עושים כל ערב כבר רגיל, לא רואה שום... אם קרב לך, עוברי כפר. בקיצר, רבי ישראל, רב זושה, הפיל את עצמו לפני הקדוש ברוך הוא. רב למיילך שם אומר, הפונדקי למטה הגוי, שומע בומבה למעלה, ואיזה חוותה, מישהו לפח. עולה למעלה, לא, שני השנורס היהודים האלה, השנפרס, כן, הגיעו. הוא רואה, אחד עומד, אחד על הסים, זרוק למטה, מה הוא מביא? תופס את רב למיילך, למה הפנת אותו? תופס אותו, זורק אותו על הרצפה. אז אומר רב זושה, רב למיילך, שניהם שוכבים על הרצפה אחד לשני, נפולים שם, אז אומר רב זושה, רב למיילך, הכי אהובי. אמרתי לך, בוא ניפול לפניו התברך, ואתה הלכת ונפלת לפני בשר ודם. עכשיו נשאיר משהו. נפלתי פה לפניו. רבותיי, מה אנחנו רוצים להגיד? ניפול עליהם. על הגרעין הקליבכי, היכרות עם הגרעין הקליבכי. גרעין חמנייה. ברור. תמישו אליהם, נתחלת לדבר על הגרעין. לא, אנחנו הולכים לדבר על החתן, מתי? מה השאלה? אז מה אנחנו רוצים להגיד, מוריי ורבותיי? תראו, קודם כל החצר הקרליבכי, בואו נתחיל מהחצר הקרליבכי. אתם יודעים שהחצר הקרליבכי הם כולם מבחינת רב זושה. כולם כל היום נופלים לפניו מדברה, רובם שלפרס, תמיד שלמה כשהיה חיי חיותו, בסופו תמיד היו אנשים שבורים, מה קוראים שבורים? שבורי כיס, שבורי לב, שבורי כיס, מי שהיה לו משהו שבור הגיע לשלמה, גם כאילו השמשה בראשה תמיד הייתה שבורה. אף פעם לא תקנו את השמשה. יש לו כל מה ששבור, אין יותר שלם מלב שבור. נופלים לפניו התברך וגמרנו. עכשיו זכתה החצר של רב שלמה, שהגיע באיחור אמנם של 15 שנה, הגיע יהודי עם רגליים על הקרקע, שמו אמנון יהב. ידידנו. החוסן שלנו. הגיע לחצר הקרליבכי, ומאז שהוא הגיע נהיה סדר בחצר. פתאום יודעים מה קורה, איזה ניגון, מתי היה, כמה הקלטות, הוא מביא וכו'. קיצור, אני התקשרתי לארנון היום, אמרתי לו, תשמע, אתה יודע, אנחנו כולנו מבחינת רב זושה, אתה מבחינת רב למיילך, אתה קצת מחובר, אנחנו לא מבינים כלום. יש שבע ברכות לחתן, הנשגב שלנו, איציקל, כן? אני הולך לעשות את השבע ברכות, תגיד לי, מה עושים? כמה אנשים באים? מה אנחנו עושים? אמר לי ארנון, תשמע, אתה יודע שאני ממונה על חיי המעשה בחצר, מקובל עליי, אני אומר לך משהו. אם אנחנו נפרסם לכל אוהביו של איציקל שיש שבע ברכות, אני כבר אומר לך, אתה צריך להתחיל את כיכר מלכי ישראל, לא, כיכר רבין. תן לי. ברגע, אסור לקרוא לזה כיכר מלכי ישראל. כיכר רבין.
כיכר רבין, אתה צריך להזמין, שם יש את כל אוהביו של איציק בלו, אולי זה יכניס את כולם. כיכר אלנבי. לא בטוח. מדיין. אז הוא אמר לי, תשמע, מה שנשאר לנו לעשות כדי שנוכל לעשות אירוע שיהיה בשליטה, זה שיודיעו את זה בשושו ופה לאוזן, רק מישהו ברחי. אני אמרת את הסוסון. אתה תשמע, זה לא הרוח של שלמה הסינון הזה. שלמה היה ברדיו מודיע, כל מי שרוצה לילה שלבוא לשבת יבוא, כולם באו אליו, ואני אגיד לך, אני אגיד לך, הייתי בא בשבתות, כל הבית שלו היה 35 מטר רבוע. כן? אבל היה מזמין את כולם. אז זה לא היה הרוח של שלמה, אבל איציק לילה, אתה תסלח לי, החתן המופלג, בכל המעלות, שקיבלתי את הצעתו של איש המעשה של החצר שלנו, שאלמלא הוא כבר, אתה יודע, שכולנו היינו בורחים באוויר. ולכן, זה כל האלף שיש פה, אבל זה כולם רק מייצגים. עולם גדול ועצום, שכולם שמחים בשמחתך. אז עכשיו, מה שאני רק רציתי להגיד כמה... אבל גמרנו את הדברי פתיחה, אני אגיד כמה מילים קצרות. בעניין הקשר המיוחד שיש לאיציק במקום הזה. אתם יודעים, סיפרתי לכם כמה פעמים שאבא שלי, עליו השלום, אמר שהאבא שלו ציווה אותו כשהיה צעיר. תלמד אצל הליטווקס ותתפלל אצל החסידים וישום לחופל תאה בחיס היוצרס. שלושה דברים צפה לבלזרת, נועה. כן, וישום לחופל תאה בחיס היוצרס. אז לפני 5 שנים, אבא שלי אמר לי, תשמע, הגיע הזמן להקים ישיבה ליטאית שיש אבל פייקוס של חסידים, כמו שצריך. ואז הקמנו את המקום הזה. ואז מסכן איציק תפסתי אותו, אני כבר לא זוכר באיזה נקודה, ראיתי אותו איך שהוא תופס מלוכים, איזה נשום היה. כמו גדולי האדמורים, איציק שלנו. ואנחנו הרי יודעים שהוא תלמיד של רבי צחוק אזרחי, הוא לומד במירסטור, זה ממש קשור לטייגל איטאית לא חסר. אז טייגל איטאית יש, ונשום החסידית יש. ואז למעלה החלטנו שזה שיבלות נהדר, הוא בא לישיבה. איזה השפועס נתן על התלמידים, הקלה. המעוללה שתדעי איזה השפעות היה לחתן הנפלא שלנו, אז מי לנו יותר ראוי מהבניין הצנוע הזה ולהריח את השיחה הזאת. אז עכשיו אנחנו נחזור ונשאיר קצת נקודות.
Yeah.
Thank you.
אוי, מה כאלה? זה לא שיש לך מהמחינה שלנו. אוי, יא, בשביל העל, יש לנו שיר של רוקו. אוי, מה כאלה? Thank you.